ונשאלת שאלה, האם בן אדם צריך לתקן הכל, או שיש חלקים שבו שהם כבר מתוקנים? תשובה, יש חלקים באדם שהוא בא איתם, בנויים בתוכו, build in, שהם כבר בנויים מתוקנים. בחלקים האלה הוא לא צריך לעשות מאמץ, הוא מקבל מהעליון. זה אומר שמלכות דעליון משפיעה לכתר דתחתון. כתר זה האמונות הבסיסיות שנמצאות בכל מדרגה ומדרגה, בכל בחינה ובחינה. ואת הבחינות האלה הוא לא צריך לעבוד, אבל אם הוא רוצה לקבל הערה, הוא צריך לתקן את שאר הבחינות שלו. את שאר ההערה הוא לא מקבל כקיום, אלא כשכלול. והוא צריך לעשות, לייצר השוואת צורה עם העליון שלו. אז השוואת צורה באמונות הבסיסיות היה לו. אבל כאשר הוא צריך לקבל יותר פרטים מהעליון שלו, אז על הפרטים האלה הוא צריך לעבוד על כל פרט ופרט. כל זמן שהוא לא עובד עליהם, אז האורות האלה נקראים אורות מקיפים. הוא יודע שהאורות האלה קיימים, והם מאירים לו מרחוק, וכשהם מאירים לו מרחוק הם מגרים אותו לעשות שינוי, כי הוא רואה שהוא לא מקבל אותם. הוא רואה שהם נמצאים, אור מקיף, הוא שייך לך. אתה רואה אותו, ואתה יודע שאתה עוד לא יודע אותו. אז אתה צריך לעבוד כדי לקבל אותו. לעומת זאת, אור פנימי כבר קיבלת. אז כל אדם תמיד צריך להסתכל. מה שקיבלתי כבר, קיבלתי אוטומטית. מה שכבר תיקנתי, זה מכיוון שאני צריך להשוות צורתי עם העליון שלי. אז תמיד אני צריך לראות מה העליון שלי רוצה, איך הוא מתנהל, ולפי זה אני אתנהל. לכן, הגוף של העליון הופך להיות נשמה לתחתון. זה הדרך של ההסתכלות שלו בחיים. וזה דרך התיקון, זה נקרא גם אור פנימי ואור מקיף. כדאי ללמוד את זה יותר בעמוד ממתת, באות תת, בחלק ב'.